אז שלום לכולם חברים, ואתם בערוץ של ימסטאר, ואתם בעוד סרטון חדש, והיום התקנתי בעוד סרט שוטים. במיוחד לא פתחתי שום בראולר בשביל שיהיה אפשרות לקבל בראולרים. אז יאללה, בואו נפתח 0 סטאר דרקון ראשונים, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד. אם אתם רוצים שתתבצע לג'נדרי בסטאר דרקון אחר, אז שימו לייק לסרט. מישהו לא שם לייק, בגלל זה לא עשה לנו. טוב, בואו נפתח תיבת המלווה. מעבד! אם יעשה פה בראולר, אתם צריכים להירשם לערוץ. פרימו! אתם צריכים להירשם לערוץ כי יעשה פה בראולר. ועשה לי עוד בראולר, ניתה. ועוד 10 יעלמים. בואו נפתח סופר טעינה. אוקיי, סופר טעינה לשלי. אופה, יש לי פה, אני יכול לקנות כל סקין, אבל זה אחר כך. בואו נפתח סטאר חופשי. לא עשה כלום. כרטיס חדש. טוב, יאללה, בואו נפתח תיבת זומבי. ויעשה לנו עוד שלי. כבר הבראולר השלישי שלנו. בואו נפתח חדש. על הצרכים פה עבדים. מדהים? קולר! יש! אגדי! רק באתי להגיד שלא יצא לנו עוד אגדי. אם יעשה פה דמות אגדית, אז קודם כל תרשמו בתגובות איזה דמות אתם, או מה אתם חושבים שזה ייתן לנו. אני אתן לכם 5 שניות. 1, 2, 3, 4, 5. אני פותח. ויוצא לנו פה את דאג, מיסיק חדש. איזה מזל היה לנו. ואת רוזה! יוצא לנו את רוזה. מי אדיר? תאבה קטנה. פעם יצא לי מתאבה קטנה. מתאבה כזאתי. מתאבה גדולה. ואולי גם עכשיו יצא לי לקרוא. לא. אז בואו עוד תאבה כמובן. יהיה לנו מערב. כן. ברור. אוקיי. יאללה, בא לי לקנות סקין. נקנה סקין. אין לי מישהו. אוקיי, אז אני אקנה סקין לג'נדרי לפחות. וקניתי סקין לג'נדרי במיוחד. תראו כמה שיקוף קיבלתי. טוב, למה לא? בואו נפתח כאן עוד 10 סטאר דרקון. לא יוצא לנו בינתיים כלום. אגדי אתה חופץ. שנייה, יש לי בגים. אוקיי, זהו, תקנתי. אגדי אתה חופץ. נדיר במיוחד. אולי יצא לנו פה אגדי יצא לנו מסיכה לפתח. אדיר. אדיר.
הראשון של ה10 סטארט-אפים האלו, ובואו תנחשו עוד פעם מה יוצא באגדי הזה. תרשמו בתגובות. ואני פותח אותו 1000 מטבעות. מי שנחש 1000 מטבעות נדיר במיוחד, עוד נדיר במיוחד, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד, כמה נדיר במיוחד? די כבר. נדיר, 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 די. בסוף הסרטון אני אפילו אולי יותר. מאוד בא לו שיצא לנו משהו טוב מהסטארט-אפים או של אני בינתיים פותח את שט, לא יוצא לי כלום. הופה, פתחנו כרטיס חדש. נו, באמת. אוקיי, 10 בואו נפתח אותם. נדיר במיוחד. אם אתם אוהבים את הסרטון, תשתפו אותו לחבריכם, שירשמו אליי לערוץ גם, ואם עדיין לא נרשמתם, אז זה הזמן. בינתיים, עד שזה עושה את זה, אני אתן לכם שאלה. מי האחות של ליאון? אם אתם יודעים, תרשמו בתגובות. טוב, בשבילכם יעבור שנייה ובשבילי כמה דקות. 1, 2, 3. טוב, לפני שאנחנו עוברים למשחק, אנחנו נפתח 3 סטארט-אפים של שד בברול סטארס האמיתי. הנה, יאללה בואו נפתח אותם. לא יצא פה כלום. אולי ככה. בואו נראה, גם לא. ופה גם לא. אולי יש עוד משהו בחנות? היו צריכים נתנו את 3 סטארט-אפים של שד הזה תמורת זה שחסמו את ספייק, אבל המורים היו גם לתת את זה של אבל לא נתנו. טוב, לא נורא, אבל אנחנו עכשיו נעבור למשחק בנאלס ברול. בואו נתחיל. טוב, אז שנייה אני פותח את הסטארט-אפים האלו. בינתיים אני אשאל אתכם עוד שאלה ברולכם. האם אתם יודעים איך פעם היו קוראים לקליין? 1. היו קוראים לו קליין, לא היה לו שם אחר. 2. גנג. 3. בנד. ו4. בונו. תרשמו לי בתגובות אם אתם יודעים. טוב, ואנחנו כמו שהבטחתי עכשיו נקנה את ליאון. הנה אני קונה אותו. ועכשיו אנחנו נריץ את המשחק. אבל לפני שאנחנו נריצים את המשחק, אני באמת הדבר האחרון שאני עושה, בא לי להשיג 1000 קרדיטים. ופשוט תראו איזה יפה זה יהיה. אני אשיג הרבה מאוד בראולרים במכה. גולד 1. קדימה. בול 2.
קדימה, ריקו 3. אגדי. ספייק, אוקיי. אותו לא השגנו, אבל 3 בראולרים זה כמה הרבה. תראו מה יש לי פה. אגדי. יאללה, בואו נראה מה יצא לי. סטארדרופ אגדי שלישי שלנו היום עוד פעם 1,000 מטבעות. המשחק פשוט צוחק עליי. ונראה לי שזה סטארדרופ לא, אוקיי. יאללה, בואו נריץ משחק. אוקיי. מקווה שזה לא בוטים, כי אז לא יהיה באמת מעניין. אוי, אין לי אינטרנט, חכו שנייה. אוי. שנייה. אני מקווה שלא הרגו אותי בזמן הזה. אוי, הרגו אותי, אז שנייה אני אתחיל משחק חדש. אוי אוי. כולם פה מטורפים. הנה אני רואה פה את פנג. הנה אני רואה פה. אוי, לברוח. וחבל שאין לי גאדג'ט. אתם יודעים מה? באחרון המשחק הזה אני אעשה עוד משחק אחד עם ליאון. אוי, קנג'י עכשיו יהרוג אותי. אוי אוי אוי. טוב, אני מקום 6 בינתיים. בואו ננסה להרוג את קנג'י. טוב, עדיף לנו לברוח, הוא עכשיו יהרוג אותי. תסתכלו איזה ספריים יש לי. טוב, אני מקווה שאין פה אף אחד. כן, אין פה אף אחד. אני אשאר בינתיים פה. הנה, ליאון רוצה לעשות את טיטים. לא, זה לא ליאון, זה מקס. איזה ליאון. אוקיי, עשינו מקס טים. הרגו אותי. מקווה שזה ניצחון. לא, זה בסדר, אבל נתנו לי 5. כאילו פה זה נחשב כהפסד, אבל כאילו נותנים לי על זה גביעים, כי אני עוד כאילו הייתי על 0 גביעים. טוב, שנייה, אני רק משחרר כאילו. הופה, יאללה. הנה את הגאדג'ט שרציתי. יאללה, בא לי כמה פצ'אוץ'. מה? אין לי מספיק כסף? אוי. יש לי מספיק כסף, אבל אין לי... נו. כאילו נו. את הדבר הזה. נקודות כוח. עכשיו אני אאסוף אותם. 1,000. עוד 1,000. עוד 1,500. 1,000. ומה? אני יכול לפתוח אותם עוד פעם. זה בנתי סוף. זה בלי סוף. אוקיי. אני מבין. מעניין גם עם ג'יימס. לא, זה לא עם ג'יימס, אבל בסדר. טוב, יאללה, בואו נשפר את ליאון עד הסוף. איזה טוב הוא ליאון. עדיין לא קולט. יאללה. יאללה, סוף סוף אפצ'ארג'. למה קראו לו לימבו? מעניין. טוב. יאללה, שיהיה זה. קונים את זה. ואת זה. יאללה, בואו עוד משחק. אם אתם רוצים חלק 2 שאני משחק נאלס ברול, אז תרשמו לי בתגובות. טוב, אני רואה פה את... נראה לי זה ניטה. היא רוצה את איטיון. לא, זה פוקו. איזה ניטה. Don't make me
היי, הוא הורג אותי. אוקיי, אני לא עושה איתו. נתתים. מה? עכשיו בדקתי. כאילו, אם זה היה אני, הוא היה פשוט הורג אותי. ביי. בוא לפה. אוי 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 אוי, עכשיו יקפצו עליי. טוב. קיט לא, לא קיט, לא. לא! קיט קפצה עליי. טוב, הפסדתי 5 גביעים. יאללה, אתם יודעים מה? בואו משחק אחרון חביב. מקווה עכשיו לא יהרגו אותי על ההתחלה. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שאני בודק כמה אפשר להוציא דמויות ממאסטר דרופים, אז שימו לייק, ואולי כשיהיה לי בסרטון הזה 30 לייקים אני אעשה את זה. טוב, בזמן הזה כבר יש לי 3 קוביות כוח. הנה פנג. אוי. סרג'. אוקיי, אני ופנג הולכים עליו. שמתי אולטי. הופה, הרגתי אותו. עכשיו את פנג. אוי, יופי. אוקיי, הוא ברח. אוי, קורדליוס. אוי, נראה לי אני מפסיד את זה. טוב, שמתי גאדג'ט, אני הולך ביחד איתו. עוד שנייה. טוב, שמתי גאדג'ט. תרגיע אותו, לא אותי. איפה הוא מסתתר? הנה הוא שם, תרגיע את פנג, לא אותי. לא! יש רק את פנג, נכון גאדג'ט? אוי, עכשיו קורדליוס תהרוג אותי. יש מצב אני מנצח. אוי, יאללה. אוקיי, היא בורחת. בואי לפה. לא, ממש לא. טוב, מקום שני זה גם בסדר. אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ, שימו סאב, ויאללה ביי.